שלום לכולם. אנחנו בשאלה 2 מתוך מיצב תשע"ג. אז בואו נקרא את השאלה. עומר מזג 3/4 ליטר שמן לצנצנות. 1/4 ליטר לכל צנצנת. לכמה צנצנות מזג עומר את השמן? יש לנו פה את התשובה שנמלא אותה בסוף. אז אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. בסדר? טוב, אז אני אומרת ככה, הבאתי לכם פה סרטוט שלא היה קשור לשאלה, אני ציירתי לכם אותו. אז ככה, אמרו לי 3/4, מה זה אומר 3/4 ליטר שמן לצנצנות? זאת אומרת 3/4. אז זה רבע, נכון? זה רבע, זה רבע, וגם זה רבע. אבל הוא מזג 3/4, זאת הכמות... כמות שעומר מזג לצנצנות. ואומרים לי שרבע ליטר יש בכל צנצנת, ושואלים אותי לכמה צנצנות מזג עומר את השמן. אז אני יודעת שזו תהיה צנצנת ראשונה, הצנצנת הזאת תהיה צנצנת שנייה, כי אני יודעת שבכל צנצנת יש רבע ליטר. והצנצנת הזאת תהיה צנצנת שלישית, נכון? אז מה התשובה? התשובה, נכון, מי שאמר 3 צנצנות צדק. מה אנחנו אומרים? ששלושת רבעי זה 3/4. 3/4, אתם רואים? או אנחנו יכולים להגיד 3 פעמים רבע. זה רבע. ועוד רבע, ועוד רבע. כולם יודעים את זה, נכון? זה שווה, המכנה המשותף שלנו 4, 1 ועוד 1 ועוד 1, וזה שווה ל3/4. אז יש לנו פה צנצנת אחת, צנצנת שנייה, וצנצנת שלישית. ברור? אני מקווה. אז אנחנו נעבור עכשיו ברשותכם לשאלה הבאה. השאלה הבאה, שואלים אותנו ככה. פי, אני כאן, שאלה 23 ממיצב תשע"ג, פי כמה גדול חצי משמינית? אז שוב, אתם מוזמנים לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אז אני גם כן ציירתי לכם פה סרטוט, זה חצי, נכון, וזה חצי. ושמינית, לקחתי את השלם וחילקתי ל... 8 חלקים שווים, אז יש לנו פה שמיניות, נכון? וגם זה שמיניות, וגם זה שמיניות, נכון? בעצם, מה שואלים אותנו? שואלים אותנו כמה פעמים השמינית נכנסת בחצי. מה לאתכם כמה? שואלים אותנו, פי כמה גדול חצי? פי, שימו לב, פי זה מכפלה. חצי כפול מה? שמינית כפול מה יהיה שווה לחצי. אז הנה, אז מה אנחנו רואים? שמינית ועוד שמינית ושמינית ושמינית, כל זה, זה חצי, נכון? אבל אותנו מעניינת שמינית אחת, לא כל השמיניות האלה. כמה שמיניות יש לנו בתוך החצי הזה? 4, נכון? 4 שמיניות, זה אומר שהתשובה שלנו תהיה פי 4. נכון? זאת התשובה. ואנחנו יכולים לראות את זה גם עם ה... הבאתי לכם כאן עיגול, שחילקתי אותו לשמיניות, זאת שמינית, וגם זו שמינית, בעצם יש פה חצי עיגול, כי רציתי להעביר רק את החצי, ולא את כל העיגול השלם. אז אתם רואים שהשמינית הזאת נכנסת בחצי הזה כמה פעמים? מה אתם אומרים? נכון, 4 פעמים. זאת שמינית אחת, זאת שנייה, זאת שלישית, וזאת רביעית. נכון? אז החצי הזה, השמינית הזאת, נכנסת בחצי 4 פעמים. יפה, אני מקווה שאתם ידעתם לפתור את זה גם כשעצרתם את הסרטון, ואנחנו נתראה בשיעור הבא.